פגעת באופנו? ואתה המשכת לנסוע? וככה פשוט השארת אותו שוכב על הכביש? זאת לא עבירת תנועה. זה חיים של בן אדם! אתה יודע מי הקורבן? מי זה? מי זה? אתה יודע כמה אנשים שלה נכנסת לכלא? הם יסגרו איתך את החשבון שיש להם איתי. גנבו לנו את האוטו, תגיד את זה. תגיד את זה! תזכיר אותו למשטרה זה כמו להרוג אותו. אתה היית עושה את זה לילד שלך? הסיפור הזה הסתבך הרבה מעבר למה שחשבתי. אתה איש לי מלט עם הצד, כמו מה שאני עושה. אתה חבר, אתה? אתה חבר! הסתבכתי עם העבריינים! חשבתי שאתה גבר. אני לא גבר, אני אבא, שניסה להציל את הבן שלו. איפה הרכב שלך?